Audio Jungle. Audio Jungle. מדינה בהפרעה, אנחנו תמיד היינו, אנחנו יודעים, אבל לא מדובר באזור ש, ש, שנמצא ב, ב, בסטרס כבר 14 שנים. זה לא חי על החרב, חי על המבט, חי על, ה, על המרחב המוגן, על זינוקים לפזצתות. אכן, סטרס מתמשך, ובאמת יופי שיש את מרכזי חוסן שעוזרים לילדים, אבל זה לא אינסופי. אי אפשר כל הזמן לחזק את האוכלוסייה מבחינה נפשית, שהסטרסור מגיע לאיזשהו שלב מסוים, הוא מכניע כל אחד מאיתנו, יש על זה מחקרים, שאנחנו יודעים שכל בן אדם, גם לא הבריא ביותר, ברגע שהוא ייחשף לזמן לחימה ארוך מדי, יפתח PTSD, שזה הפרעה פוסט-טראומטית באופן מלא. ציינת שני דברים שרלוונטיים. אחד, ירידה, שילדים ומבוגרים גם מגיבים באמצעותם. הרטבות לילה. יש הרבה שאלות על ילדים בגילאי 5, 4, 6 שהפסיקו להרטיב, פתאום עכשיו, כמו שקוראים, חוזרים להרטיב, ויש המון שאלה על מה לעשות עם זה. אז קודם כל, טיפה אני אתייחס לזה. דבר ראשון... כלומר, מישהו חושב שבזה שכיפת ברזל מגינה ככה על החיים, על הנפש, היא לא כל כך מגינה, כי החרדות נמשכות. היא לא יכולה להגן על הנפש. הנפש תמיד מתעסקת במה שהיא מדמיינת ואיך שהיא תופסת את המצב. כמו הרתעה, הרתעה זה גם משהו, אחד אנחנו רק מדמיינים את זה. ברור שכל הילדים והמבוגרים מתנהלים לפי הדמיון הפנימי שיש להם כרגע, והוא מוזן כל הזמן מדברים חיצוניים שמחיצים אותו. תגיד, אלמוג, כשמדברים על חרדות...